מי בהופעה של ביונסה, מי נסע לבקר חיילים ומי נושך נעל יקרה. אינסטוש, מצד התמונות והסרטונים שהמפורסמים ברשת, סוגרים שבוע שני לא שקט. גם השבוע לא פסקו האזעקות שבעקבותיהם נכנסנו למקלטים. במקום החמישי קבלו את הסלבס שעזרו לנו לעבור את השבוע הזה בנחת. דנה פרידר הופתעה מהאזעקה, וכשהגיעה למקלט גילתה אנשים ששמחו לארח אותה. עמית פרקש אורזת מצרכים לחיילים, אייל שקרצי העלה ברכה מרגשת אל החיילים. לכל חיילי צה"ל שנמצאים עכשיו בעזה ומחוץ עליה, אני רוצה להודות לכם מכל עם ישראל על זה שאתם שומרים עלינו, ושתחזרו הביתה כמה שיותר מהר, שלמים ובריאים. גלי בירן ואליאן עתידר מסמכים ילדים בקיבוץ עוז שפונו בעקבות המצב מבתיהם, ומכם הם קיבלו 3,149 לבבות תומכים. רגעי נחת הציפו את פיד האינסטגרם שלנו. נתחיל עם אלין לוי שמבלה עם האחים בים, דון לני גבאי בצילום מהפנט, יאנו יוסף וציון ברוך ברגעי נחת במיטה, דני לשמן העלה תמונה של הוותיקים והחדשים מהשמינייה שצפו בפרק הסיום של הסדרה, אני עוד לא הספקתי לראות את הסוף, אז אל תגלו לי. ונעבור להסעה השנייה של הקומיקאים הגדולים במדינה שיוצאת משליטה. ובמקום השלישי, האנשים ששומרים עלינו. יואב רוטמן וחבריו מתמגנים עם קסדה, עוז אבי מבקר חיילים פצועים, דניאל מורשת גאה וחברו המתגייס לקרבי, ואגם רוטברג מעלה זיכרונות מהשירות הצבאי יחד עם רוני דואני ומקבלת 7,617 לייקים. במקום השני השבוע, קטגוריית המוזיקה. אייל גולן נעלה סרטון ובו חיילים רוקדים ושרים לצלילי השירים שלו. שירן סנדל מופיעה בבית ספר בנתניה בזמן שהיא עושה סלפי וידאו. ונטוס ישר לחול, ידידיה ויטל מבלה בימים אלה בטקסס, ומשם מעלה סרטון מההופעה של ביונסה. ג'סטין ביבר וקודי סימפסון עובדים במרץ על סינגל חדש. אומייגאד, אני כבר מתה שיצא השיר. קדימה ג'סטין. ומיילי סיירוס היא מולטי טלנט, גם מנגנת וגם עושה תזרוקת מגניבה. יום הולדת, חגיגה נחמדת. טוב, די. שבוע One Direction חגגו 4 שנים להקמתם, קבלו סרטון סיכום על השנים שלהם ביחד. If I let you know I'm here for you, maybe you love yourself like I love you. לא רק הלהקה חגגו יום הולדת, אלא גם יונתן מרקין האורס, שהעלה בלון וכתב תודה רבה לכל אחד ואחת שלקח רגע כדי לכתוב ברכה או להתקשר. רגע, מה מספר הטלפון שלך כדי שבפעם הבאה גם אני אוכל להתקשר? גם סלינה גומז חגגה השבוע יום הולדת בלתי נשכח. אני הוזמנתי, אבל הייתי צריכה להגיע לאולפן ולהגיש את אינסטוש. ובפינת הדוקרוב שלנו, כלבים נשכנים. הכלב של לידי גאגה נושך נעל יקרה במיוחד שכל אחד היה רוצה לנסות לנשוך. Asia, are you chewing mommy's shoes? You better not chew mommy's shoes. No. You fleabag. ועל כך הוא קיבל מכם 83,690 לייקים. לעומת זאת, הכלב של קייטי פרי היה יותר עצבני כאשר פיצה גדולה אימה עליו. הוא קיבל מכם 184,777 לייקים והוא הזוכה שלנו השבוע.
או חמוד, אני אזמין לך פיצה. עד כאן אינסוש להפעם, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו גם בכתובת שמופיעה ממש כאן למטה, שיהיה לכם סוף שבוע רגוע, מלא בפילטרים ותשתדלו לא בצבע אדום. ביי יוש!